שלום לכולם, אנחנו מחברת איסליין, אורל הרשקוביץ, המנכ"ל שיווק ומחירות בחברה, וריקי צולאי, מנהלת פרויקט שער עולמי. אנחנו רואים בפרויקט שער עולמי כמשהו מאוד מאוד חשוב להתמקד בו בחודשים הקרובים, הן בצד היבואנים והן בצד המשלחים ועמילי המכס. אנחנו מהחברות הערוכות ביותר לפרויקט, לצידנו פה אתם לא רואים, יש תעודת AEO שקיבלנו מהמכס, הכרה כגורם כלכלי מאושר. אנחנו נערכים היטב בפתיחת תיקים כפולים, בתרגול התיקים שלכם כיבואנים, והדבר מבחינתנו הוא קריטי לדעתנו. אמנם הפרויקט הוכרז לפני מספר שנים ולפני שנתיים החל הפיילוט בצורה רשמית, אבל באוגוסט הקרוב אנחנו מאמינים, כפי שהמכס ציין, שהפרויקט יעלה רשמית לאוויר, וזה הזמן להיערך הן בצד שלכם והן בצד שלנו. אז אם אני יבואן, לעשות סדר, מה אני צריך לעשות? אני יודע שיש את היפוי כוח ויש את הציר יבואן, מה דחוף, מה פחות דחוף, ריקי? מערכת שער עולמי, קודם כל, היא מערכת המכס החדשה. היא באה להחליף את המערכת הקיימת, והיא תחלוש על כל המשתתפים בשרשרת סחר החוץ. כל מי שנוגע במכס למעשה. כן, יבואנים, יצואנים, משלחים, חברות תעופה, חברות ספנות, המכס עצמו, כולם משתתפים בפרויקט הזה. אוקיי. השינויים העיקריים הם הטפסים, ייפוי כוח, תצהיר יבואן. כל טפסי המכס שהוגשו עד היום כ-PDF, כ-Art Copy, הופכים להיות טפסים מקוונים במערכת הממוחשבת, מערכת תהילה. היבואנים יגישו בעצמם על ידי מילוי הטופס במחשב וחתימה על ידי כרטיס חכם, כרטיס חתימה דיגיטלית. אוקיי, אז בואי נחדד להם רגע פה. למעשה, אם אין לכם עדיין כרטיס חכם, אנחנו מאוד ממליצים במהרה לעשות כרטיס חכם. אנחנו עובדים עם חברת קומסיין וממליצים לכם בעלות מוזלת כלקוחות איסליין ללכת לעשות כרטיס. אתם יכולים לעשות את זה ברמת החייל או בחיפה. אם קשה לכם ואתם מעדיפים לעשות את זה פה אצלנו, אז תשלחו לנו בקשה ונעשה יום מרוכז ללקוחותינו כאן בחברה, יום נוסף. ברגע שהנפקתי כרטיס חכם, למעשה זה תהליך שאני יכול לתאם שבוע קדימה, ובאותו רגע, שעתיים, אני מקבל את הכרטיס ויש לי כרטיס חכם לכל מורשי החתימה בארגון שלי, כיבואן. אחרי שיש לי כרטיס חכם, אני ממלא את ייפוי הכוח בלינק הפשוט שתמצאו צמוד לסרטון הזה, ממלא את ייפוי הכוח, חותם איתו עם הכרטיס החכם שהנפקנו, ולמעשה מבצע שליחה ישירות למכס. וכאן סיימתי. עכשיו, שני חידודים בהקשר הזה שאנחנו רוצים לציין, זה העניין של ה-USB, נכון? זה מתחבר למחשב ב-USB? כן, זה כרטיס שמאוד קל לתפעול, מתחבר באמצעות תושבת וכבל USB למחשב. הכי פשוט, אני לא צריך לקנות מחשב מיוחד בשביל זה וכלום. מצוין. והנושא השני זה עניין התוקף. אז למעשה אני יכול לעשות תוקף לשנה. ייפוי כוח, בשונה מייפוי הכוח בפורמט הארט קופי שלו, יש לו תוקף שיכול להינתן שנה, שנתיים, 5 שנים, 10 שנים. בניגוד למה שהיה עד היום, למעשה אני יכול לעשות תוקף ל-20 שנה, ואם אני ארצה לבטל ולהפסיק לעבוד עם עמיל מכס ספציפי, אני פשוט נכנס לאותו טופס ומבטל את ההרשאה. לכן לדעתי האישית, המלצתנו היא לבצע לטווח ארוך, כדי שחלילה לא יקרה מצב שייפוי הכוח פג תוקף, ופתאום אני לא יכול לשחרר את התיקים לאותו יבואן שנמצא בדיוק בחו"ל מורשי החתימה. אז עד כאן עניין ייפוי הכוח, סגרנו את זה. אם יש שאלות על זה אז לפנות אלינו. נעבור שנייה לנושא הבא, שעניין התצהיר יבואן. פה אני מבין שזה פחות דחוף, אני יכול לחכות עם זה. נכון, תצהירי יבואן מוסבים מהמערכת הקיימת למערכת החדשה, ובשלב הזה אין שום בעיה איתם למעשה. כל מה שיש לי היום מתגלגל למערכת החדשה, ואנחנו נקבל בערך ביולי התראה מרוכזת של כל תצהירי יבואן שצריך לשים לב שהם עומדים לפוג תוקף ונעשה חדש. כן, עליית המערכת להביא. וגם הם יהיו תפסים מקוונים בהמשך. אוקיי, למעשה רגע ליישר קו, לא דיברנו על העניין של הפייפרלס, המכס הולך לפייפרלס. אוקיי, למעשה עד היום שאנחנו משחררים תיק ללקוח, אנחנו מעבירים את הניירת המקורית למכס פיזית, והמכס שומר את הניירת. היום המכס מפסיק עם זה, ברגע שמערכת שער עולמי תעלה רשמית לאוויר, אחריות שמירת הניירת היא על היבואן. זה נושא שהוא מאוד קריטי, קודם כל צריך להיערך לזה בהתאם, אפשר להיערך לזה בהסכם עם חברת ארכיב, ואפשר להיערך לזה עם פתרונות טכנולוגיים כמו איסליין קלאוד שאנחנו מציעים ליבואנים, שהם יכולים לשמור את כל הניירת ברגע שהיא חתומה דיגיטלית, לשמור אותה למעשה על ענן, על מערכת שפיתחנו, יחד עם חברת אמיטל שאנחנו בעלי מניות בה. חברת איסליין רכשה מניות באמיטל לפני כשנתיים, וזה פתרון שהוא נפלא, אבל אתם צריכים להיערך אליו ולהכיר אותו, כי האחריות עוברת עליכם. המכס לא שומר יותר ניירת מקורית. יש בזה בשורה טובה לסביבה וכו', אבל צריך להכיר את זה שעוברים לפייפרלס. חשוב מאוד לדעת את זה ולהבין את זה.
עוד נושאים, מה אנחנו עושים אחרת כאן באיסליין, כל עוד עכשיו אנחנו בפיילוט והמערכת לא עלתה לאוויר? פיילוט למעשה אנחנו מתרגלים את כל התרחישים האפשריים לכל סוגי היבוא במערכת, בשיתוף פעולה עם המכס, לראות שהמערכות פועלות בצורה תקינה, כדי לא להגיע ליום העלייה לאוויר, לא להיות מוכנים לשחרר עבורכם את משלוחי היבוא בצורה חלקה, בלי עיכובים מיותרים. זאת אומרת שבהחלט כדאי להזדרז עם מיפוי הכוח וכו', כדי שנוכל להתחיל להריץ את התיקים במערכת החדשה, במקביל לשחרור במערכת הישנה. אנחנו עושים את זה בהשקעה רבה כאן של הצוות הגדול באיסליין שמשחרר לכם תיקים, כדי לזהות בעיות בשלב הזה המוקדם, שיש לפחות עוד חצי שנה עד שהמערכת עולה רשמית לאוויר, לוודא שכל הפטורים שלכם מופיעים היטב במערכת, לוודא שאין בעיות בשחרורי התיקים, בחתימה שלכם, בכל הפרוצדורה של היבוא שלכם. אנחנו לא רוצים שתחוו חודש קשה מאוד באוגוסט 2017 וגם לא בספטמבר, אלא תהיו מוכנים וערוכים, ולכן אנחנו כאן בשבילכם. ריקי מרכזת את התחום אצלנו ואתם מוזמנים לפנות אליה בכל שאלה, במייל או בטלפון, לכל נציג אחר שאתם עומדים מולו בחברת איסליין. נשמח לסייע לכם ולהכין אתכם לשער עולמי. הנושא חשוב, לא לזלזל בזה, להיערך בהתאם. תודה רבה ריקי ולהתראות.